שקלים לאדם. ארקיע. את החדשות מביאה לשידור אלה ירושלמי ועד כאן, מחדשות ויינט. משפחת רדיו חיפה מרכינה ראש ומודיעה בצער רב על לכתו של דני נישליס, מייסד רדיו חיפה ומנהלה מאבות הרדיו האזורי בישראל. עם מותו בטרם עת ממחלה קשה, אנו מרכינים את ראשינו ומוכירים לו תודה. יהי זכרו ברוך. נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, אשר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יריב קטן! צהריים טובים, קטן בשתיים. מדורת יום שלישי בשבוע, שעה 2:04, כאן באולפני רדיו חיפה. מכבי חיפה רשמה אמש ניצחון חשוב מאוד על הפועל תל אביב בזכות שער בתוספת הזמן בדקה 93 של מבוקה. ניצחון סופר משמעותי ומתוק להמשך הדרך. תכף בדקות הקרובות אנחנו ננתח את כל מה שהיה אתמול, אבל אני חייב משהו בקצרה לפני שאנחנו ממשיכים. יש לנו תוכנית מאוד עמוסה, המון מאזינים. אני אשתדל לתת את הבמה פה לכולם היום. תראו, אני שומע לא מעט ביקורות על מרקו, על המחצית הראשונה, על ניהול המשחק, על החילופים, על שיטת המשחק. וואלה, מה לא, על הקריזמה. כל בינם שפוגשתי יש לו מה להגיד. וזה בסדר, כל אחד בדעתו. אבל חברים, בסופו של דבר, בשורה התחתונה, במבחן התוצאה, מרקו בלבול ומכבי חיפה כאן ובגדול. וצריך גם להסתכל על הדברים האלה. מכבי חיפה נמצאת במקום שלא הייתה פה כבר בשמונה שנים האחרונות. אנחנו נדבר גם על זה. היה לי חשוב להגיד את זה שגם צריך להסתכל על חצי הכוס המלאה, וזה מה שאני מתכוון לעשות היום. אהלן עמית לוי, אהלן בן פורת, מה קורה? אהלן, יניב. צהריים טובים. חייב להגיד לכם שאתמול בדקה 92 או 3, קפצתי כמו שלא ממש. קפצתי הרבה זמן. יש לי כמה ימים, מה זה מחורבנים? ומבוקה נתן את הפצצה לרחוק. טיפה נחת. יש לי מקרן ענק, הייתה תמונה על הקהל, תקשיב, הרגשתי כאילו עם תוך היציאה. איזה כיף, אני לא יכול להסביר לך את הפיצה הזאת. באמת, זה היה רגע שלא חווינו הרבה זמן. השמחה הזאת, אתה יודע, השמחה, כאילו סוף סוף שמח, טוב, וואלה, תשמחו. נכון, נכון. אני חייב להגיד, אני הגעתי לקפה מוקדם היום, קמתי מוקדם הבוקר כרגיל, לא ישנתי בלילה, אבל זה בסדר. גם זה כרגיל. אתה יודע כמה מאומרים פגשתי? ואני חייב להתחבר למה שאמרת. אני לא יכול לסבול את זה. עם מבחן התוצאה, כי דווקא אלה המשחקים ששנה שעברה, לפני שנתיים, שלוש, ארבע, היינו מפסידים. לא, בטוח לא היינו מפסידים. בשנים הקודמות, למכבי חיפה היה בהרבה יותר קשה לחזור מפיגור. נכון. בהרבה יותר קשה מבחינה מנטלית. אבל צריך גם להסתכל על הדברים הטובים שלא היו פה בשנים קודמות. אז אין פה כדורגל מבריק ומשחק שוטף. סבבה, אבל קבוצה חוזרת, הקבוצה מגלה אופי. במשחק. הקבוצה נאבקת, הקבוצה לא מוותרת על המשחק. יש כדור אאוט, שחקן רץ, הוציא את האאוט, בדברים הקטנים שבשנים קודמות אני לא ראיתי. חד משמעי. ובסופו של דבר, שאתה בא ונותן תחת ונותן את הנשמה שלך, אתה גם תעשה את הגול ותעשה את ה-2-1. ואני כל היום מתווכח עם אנשים, אבל כל אחד והדעה שלו. אתה אומר, אין פה קבוצה מבריקה, ואין פה כדורגל שוטף, אין פה ליגה מבריקה, ואין פה, אתה יודע, זה כדורגל היסטרי במיוחד. אבל יש פה קבוצה. אבל יש קבוצה, וגם על זה דיברנו כבר כמה פעמים, וגם הבוקר. אני באופן אישי, כשאני רואה משחק כדורגל, או להבדיל כמו שאני רואה סרט או הצגה, בסוף בסוף הסיכום שלי הוא כזה, נהניתי או לא נהניתי, שחור או לבן. כשאתה מנצח בתוספת זמן, דקה 93, מרעיד את כל בלומפילד, ואתה יודע איזה כיף זה לחזור, יש את ההצטדיונים שהכי כיף לחזור מהם עם שלוש נקודות. אתה יודע מה, בוא אני אעשה משהו. ובלומפילד הוא בטח אחד מהם. טוב, תמשיך, אני יודע. ולצאת עם השלוש נקודות, עם התחושה הזו שעוד שני המשחק היה נגמר, והייתי יוצא עם נקודה ומבואס, עם הראש בין הידיים. וואלה, חזרו עם שלוש נקודות, גול ניצחון, דרמטי, טירוף. אני אקריא לך הודעה ששלחתי למישהו אתמול בערב, שיהיה לך המון בהצלחה גבר, אין לי יותר כיף מנצח בבלומפילד. הנה, בבקשה. אתה יודע מי שלחתי? נו. אני אראה לך תכף. מה שאני אומר, שצריך לדעת לסמוך. נכון. מכבי חיפה היום נמצאת במקום שלא הייתה כל כך הרבה שנים. באמת, במקום שאתה אומר, בוא נעניק. איך אתה מסביר את זה? את כל הביקורות האלה על מרקו?
איך? מה? אנשים לא מרוצים? לא, לא. כמקום שאני בטבלה, שלוש נקודות, מנצחים. אני פגשתי הבוקר זוהית שאני מכיר הרבה שנים, אז אמרתי לו, תשמע גבר, אז מה אתה רוצה? שנתקשר לרוטן? שנתקשר להלך? אני לא מבין. לסטנויביץ', ללוזון? תראה, ביקורת תמיד תהיה על חילוף כזה או אחר. אין מושלם, צריך להבין, חברים, אין מושלם. אין. קלופ לא מושלם. פפ לא מושלם. אין מושלם. אתה מדבר על קלופ. אין מושלם. בן, צריך להבין. אפשר לחפש להיכנס לדקויות, לציציות. נכון, יש ביקורות על חילופים, יש ביקורות על רגעים פחות טובים. וזה בסדר. חבר'ה, אנחנו לא בליגה האנגלית, לא בליגה הספרדית. גם אמרת עכשיו קלופ, עכשיו יש את המאמנים שנורא קל להתחבר אליהם, לאמוציות שלהם, לאופן שהם מנהלים את המשחק, שהם חיים את האווירה. מרקו הוא לא כזה, וזה שני אנשים שונים, ומרקו הוא מאמן מסוג מאוד מסוים, ומרקו בלבול. תראה, אני רוצה שתבין. אני רוצה שגם, סליחה שאני קוטע אותך, שגם המאזינים יבינו. אני לא סנגור של מרקו בלבול. הוא לא יהיה טוב בעיניי, אני אגיד את זה כל יום. אבל מה אני רוצה להגיד? שתרדו לסוף דעתי בסיפור הזה. וואלק, קיביני מה, תהנו? בדיוק. מכבי חיפה, 20 נקודות, מקום שני בליגה, בא אתמול לבלומפילד, עשתה ניצחון לאחד המרגשים. וואלה, אני התרגשתי. אני אומר לך את האמת. תהנו מהרגע הזה. אנחנו 8 שנים במחזור כזה, אכלנו חרה. היינו מקום 7, 8. הלך, רוטן, וואלק להקיע, היו פה סיפורים, היו פה גונבי דעת, שאתה היית, הלכתי להתפוצץ פה. נכון. בגלל זה אני אומר, בואי נסתכל לחצי הכוס המלאה. אפשר מהיום ועד מחר להגיד, ויל זכות פחות טוב, והוואט זה, וואלה אלף סיפורים. תמיד יהיה מה להגיד. מסה, בואו נדבר רגע מקצועית. אוקיי. מסה את ההבדל, ראינו מחצית ראשונה מסוג מאוד מאוד מסוים, וראינו מחצית שנייה אחרת לגמרי, וראינו מכבי חיפה אחרת לגמרי, וזה גם הכל הוביל בסוף, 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 לדרמה הזו. יושב פה בחוץ יריב קרמלי, אני ב-1-0 להפועל תל אביב, כתבתי לו, מה שלא יהיה, היום יש דרמה. גם כתבת לי שזה המבחן הגדול של מרקו, אבל אני חושב שיש פערי איכות בין הקבוצות. אין מה לעשות, מכבי חיפה קבוצה יותר טובה ויותר איכותית, גם דיברנו על זה אתמול, ואי אפשר לא לדבר על זה, הפועל תל אביב. ביזיון. שיבו, חברים. באמת. חצי שני, השאלה אם היו פעולות בבית. היו פעולות מסוימות, החלטות מסוימות של מרקו. אולי שינוי, אתה יודע שחזיזה עבר אגב, וביט זכות עבר לצד שני, בגדול, מכבי חיפה הייתה עם המון אופי, עם המון נחישות, היא באה לנצח את המשחק. וכושר גופני, כושר גופני חבל על הזמן מדהים, אבל מכבי חיפה, תבינו, באה לנצח את המשחק, שזה דבר שבשנים קודמות, אז אוקיי, לא היה משולשים ועקיפות, בא נצח משחק. זה מה שאתה שווה אומר פה תמיד, תבואו למשחק ותגידו, אנחנו הולכים לנצח אותו. נכון, אחר כך, יש לך את הכישרון, יש לך את שואה שנכנס ויש לו קסם ברגליים, ויש לך את שרי שהוא חתיכת שחקן. אוקיי, אז הוא לא היה אתמול כל כך גדול, אבל הוא חתיכת שחקן. טכניקה בשתי רמות. יש לך את הוואט שהוא ילד והוא חתיכת שחקן, יש לך פה חבר'ה, יש פה פתאום שחקני בית. חברים, לפני שנתיים, שלוש, אני יושב פה כל היום, ותוק שחקני בית. פתאום יש שחקני בית. נכון. אני מרגיש שבדרך שמרקו הולך בה, לא מעט אנשים שוכחים שהוא עושה ושינה פה לא מעט דברים לטובה. וחבל. בטוח שכחו את המצב שהוא הגיע למכבי חיפה. אין מושלם, אין. תגיד, במכבי תל אביב הכל מושלם? לא. תגיד, אתה רואה את איביץ' בסוף משחק איך הוא יושב על הספסל? מה, מה זה? מה זה המרמור הזה? מה זה הפרצוף הזה? לא, זה לא גם שמכבי... לא, מה זה הפרצוף הזה? מה זה המרמור הזה? איך הבן סובל? מאמן כמו מאמן צריך בסיום המשחק, אתה יודע, לצד השמחה, באמת תמיד לחשוב על הדברים שעבדו פחות נכון, אבל אם אנחנו חוזרים לעניין של האוהדים, באמת, השורה התחתונה, חברים, אין אחד שהיה אתמול בבלומפילד, או צפה, או הזין לשידור שלנו, או צפה בשידורים, ולא נהנה אתמול, ולא נתן קפיצה בדקה 93, בדיוק כמו שאתה עשית. אני תמיד דיברתי פה במאה שאני ברדיו על בסיס, על משפחתיות, על ביחד, על חומר טוב. צריך להבין, מכבי חיפה היא לא מבריקה והיא לא נוצצת, אבל מה יש בה? יש בה אופי, יש בה נחישות. אני אומר שכשיש לך את האופי ואת הנחישות ואת הבסיס, הניצוצות יבואו. הכדורגל הטוב יבוא, אני אומר לך את זה מניסיון. אנחנו בשנים שלנו היינו מחברים את הקבוצה כבסיס. בוא נהיה ווינרים, בוא נהיה רעים, בוא נעבור לבלום ונצח בדקה 92. זה אופי, חברים. ואחרי 9 מחזורים, 20 נקודות, מכבי חיפה רלוונטית, גם אצל מולנשטיין, הפתיחה הייתה פחות או יותר אופטימית בשלב הזה של העונה, מה שקרה אחת, אנחנו זוכרים. עזוב, אני חייב להגיד שאני שמעתי את מולנשטיין מדבר, אני הרגשתי שהוא עובד עליי מההתחלה. ואני ישבתי פה ואמרתי, וכל כך הרבה אנשים מכבי חיפה זעמו, הם יכולים לקפוץ לי. לא, הוא חשב שהוא בפרמייר ליג. הוא עבד עליי. הבן אדם היה מדבר, והייתי הרגש שהוא, הייתי יושב פה, זה הבן נותן את הראש בקיר. הרגשתי שהוא עובד עליי. יש משפט שאומר, מה שאתה רואה זה מה שאתה מקבל, וזה הסיפור, אני חושב, של מרקו בלבול, וזה עובד טוב. אבל אני לפני 2 דקות, שמעתם לי אתמול את השידור בדקה 93 של הגול, של עמית פלטקביץ', רגע שנייה. אתה רוצה את זה עכשיו? לא, אני רוצה להגיד לו צהריים טובים, פלטקביץ', מה העניינים? אהלן, מה המצב? שמעתי, אתה לא מבין, כבר שלחו לי מכל כיוון. רגע, רגע, למי שלא שמע, רגע, רגע, פלטקביץ', תקשיב, רגע, עצור, תן לי פה רגע להרים לך, תן רגע, רגע, למי שלא שמע, שים לנו רגע.
הכדור למבוקה בתוך הרחבה, זו ההזדמנות, מבוקה יורד, גול! יש צדק בכדורגל! ארנסט מבוקה יורה מצד לצד שטוח על הדשא! זה גול של אופי! מכבי חיפה בצדק 2! הפועל תל אביב 1! ארנסט מבוקה! שמע פלטקביץ', אני יושב לידך כל שידור של מכבי חיפה ואנחנו מעבירים את המשחק ביחד. ספר לי קצת על בלומפילד אתמול, על האווירה. שמע, אני אגיד לך את האמת, קטן, יצא לי לשדר משחקים גדולים, משחקים מרגשים, אבל אמש בבלומפילד היה משהו אחר. אני אומר לך, כאילו, הייתה לי הרגשה שהגול יגיע. מכבי חיפה הייתה הרבה יותר טובה, הגיע למצבים שלה, נפסל גם גול של רוקביצה אחרי התערבות עבר. הקהל של מכבי חיפה נתן הצגה, הכניסה של ירדן שואה נתנה עוד טבלון, אתה יודע, לשער שמתקרב, ובסופו של דבר, אתה יודע, 8,000 ירוקים לבנים ביציע, מבוקה, שבחצי הראשון גם מנה את ה-2-0 של הפועל תל אביב עם הצלה מקו השער, יורה מצד לצד, זה בדיוק בזווית לעמדת השידור שלנו. איך שאני רואה את הכדור נכנס, אני רואה את כולם מתרוממים ביציע שמאחור. יאללה. תשמע, אין, זה... אני יודע מה זה הקהל של מכבי חיפה עבורך, ואני אומר לך, אתמול עמדת השידור בבלומפילד רעדה, אני לא אמרתי את זה סתם, מצד ימין, כל הצד הימני, הכל היה ירוק לבן, והייתה הרגשה באוויר שהשאר יגיע, והפועל תל אביב שכבה ובזבזה זמן מהדקה 60, ואני תמיד אומר שבסופו של דבר אתה נהנש על הדברים האלה, אין מה לעשות, ומכבי חיפה בסופו של דבר ניצחה ובצדק, היה מטורף קטן. תראה, אמרת משהו גם בשידור של הגול, וגם עכשיו, וגם דיברתי על זה, עמית ובן, על אופי. אופי. אחד הדברים החשובים במכבי חיפה, על פלטקביץ', שאני ואתנו שדרים משחקים, היית אומר לי, בונה, אין פה אופי, מקבלים גול נשברים. והדברים השתנו, וזה כיף לראות. בגלל זה אני אומר, יאמר לזכותו של מרקו, שאתה יודע מה, לא רוצים לתת לו קרדיט. אולי פלטקביץ' ייתנו לו קרדיט בקטע הזה, שמכבי חיפה לא עוזב את המשחק. כן, ואני מחזיר את כולם למחזור הראשון, 4-3 על הפועל רעננה. גם מכבי חיפה חזרה מפיגור ובסופו של דבר ניצחה את המשחק, ואני מסכים עם מה שאמרת לפני שעליתי לשידור. בסופו של דבר הכדורגל הטוב יגיע, זה עניין של זמן, חומר טוב יש למכבי חיפה, איכות למעלה יש למכבי חיפה, אבל אופי ולבוא ולהיות רעים ולהיות נחושים ולא לעזוב את המשחק, זה משהו שלא היה למכבי חיפה בשנים עברו. ואני חושב שפתיחת העונה הזו של מכבי חיפה, עזוב רגע מבחינת קצב ספירת הנקודות, שקצב ספירת הנקודות הוא טוב מאוד, פרט להפסד למכבי תל אביב ולתיקו מול הפועל חיפה. מכבי חיפה מראה אופי, מראה בגרות, לא עוזב את המשחק, מראה הרבה פעמים נחישות, קור רוח, דברים שלא היו לה בשנים האחרונות, וזה נוטע בי הרבה מאוד אופטימיות להמשך. האמת היא, את הדברים שאתה אומר, זה חלק מבסיס של קבוצת כדורגל, שככה אני חושב שככה זה צריך להיבנות, ותוסיף לזה את הכישרונות שדיברנו, כמו שרי, כמו שואה, שצריכים ואמורים לעשות את ההבדל. אבל אני קצת חזיר, אני רוצה קצת ללכת איתכם, בר לי יום ראשון, 30,000 צופים, עמית, סמי עופר, אנחנו נהיה שם, יהיה טירוף. אני חושב שזה משחק שמכבי חיפה, אתמול שאלו אותי פלטקביץ', מה אני חושב, כמה נקודות הפועל תל אביב ביתר ירושלים, אמרתי חד משמעית, פלטקביץ', שמכבי חיפה צריכה לעשות פה 6 נקודות, כי יותר טובה גם מהפועל תל אביב וגם מביתר ירושלים, היא לא צריכה להתבייש לחשוב ולהסתכל ככה. אתה יושב לידי הרבה פעמים בעמדת שידור ורואה איזה בוקסים נותן בכיסאות, הם רק צריכים להאמין, ואני מרגיש אולי, אתה יודע, שבאיזשהו מקום הם מתחילים כבר להאמין. אני גם חושב, ואתה יודע, אמונה נבנה תוך כדי עונה. נכון. בסופו של דבר, כולנו הגענו לעונה הזו אחרי הרבה מאוד אכזבות של מכבי חיפה בשנים האחרונות, שהיא לא הייתה פקטור. ומכבי חיפה באמת, ממחזור למחזור, משתפרת וממציאה את עצמה מחדש. ואני הולך איתך, תשמע, הפועל תל אביב, עם כל הכבוד לזה שהמשחק היה בבלומפילד. אתה, רגע, אני עוצר אותך, אתה שנים גם רואה את הפועל תל אביב ומשדר אותם. אני לא ראיתי הפועל תל אביב כזו רעה מעולם. באמת. זווה, הפועל תל אביב הייתה רעה מאוד, מהדקה ה-60 בזבזה זמן, נשכבה על קר הדשא, שיחקה באמת כמו... קבוצה תחתית, איך, לגיטימי. מגיל, אבל לא, אבל... מגיל, אבל לגיטימי. אבל מגיל, מגיל, באמת, זה מגיל, אני לא רוצה להעליב אף אחד, אבל זה מגיל. לא, לא, תשמע, אם היינו אומרים את זה על מועדונים אחרים, אז איכשהו זה עוד יכול להתקבל בהבנה, אבל הפועל תל אביב, אחד המועדונים הגדולים בכדורגל שלנו, תשמע, בסופו של דבר, הנה, נשווה בצדק, אבל... פועל תל אביב, באמת, גם בחצי הראשון, אתה יודע, אם אני מוציא את הביתה של אלטמן בשער, כן. ואולי עוד החמצה אחת שמבוקה הוציא מהקו, השליטה הייתה שליטה מוחלטת של מכבי חיפה, ובסופו של דבר, מכבי חיפה ידע שמכבי תל אביב ניצחה, שהפועל באר שבע ניצחה, שאסור לה להשאיר את הנקודות בבלומפילד. סוף סוף גם יש לנו צמרת, יש צמרת, נכון, יש מתח. נכון, נכון, עכשיו אני לוקח אותך לביתה ירושלים ביום ראשון. גם כאן אני מסכים איתך.
מכבי חיפה בסמי עופר עם הדחיפה של הקהל. מה, יגיעו איזה 25,000 ירוקים? נכון. כבר הבטיחו את זה. הבטיחו את מקומם כבר 24,000 עודים. הולך להיות מגרש מלא. עם כל הכבוד לביתר ירושלים ולאוחנה ולבניון ולחוגג ולרוני לוי, בסופו של דבר הדברים תלויים במכבי חיפה. קבוצה, מכבי חיפה קבוצה טובה יותר מביתר ירושלים, זה בבית, בסמי עופר, עם הרוח הגבית של ה-2-1 של מבוקה ועם הדחיפה של הקהל, אין שום סיבה שמכבי חיפה, וואלה, אני... יום ראשון ב-11 בלילה, לא תהיה עם 6-6 אחרי הפועל תל אביב וביתר אני ירושלים. מסכים איתך לחלוטין, אני רואה את הדברים בדיוק באותה עין, אבל לא דבר שאני חייב להתעכב, אלא לפני שאנחנו עוברים למאזינים שיש לנו כל כך הרבה, הוואר הזה, אני לא יכול לסבול את הוואר הזה. תקשיב, זה הורס, אני לא יכול לסבול את הדבר הזה. גמרת כדורגל, ותשמע, יש פה בעייתיות. דרך אגב, אני ראיתי בלילה את התקציר. אני לא חושב שפוסלים שער על נגיעת יד מקרית שהכדור קופץ לרוקביצה מה... אגב, הם פסלו כי הם חשבו שזה לא מקרי. אולי, אז אני ראיתי, וראיתי את זה יותר מפעם אחת, וזה היה עם אמא של המקרי. עכשיו תשמע, מה קורה? תוך דקה מכבי חיפה הופך את המשחק, 3 דקות הקהל באוויר, טירוף, פתאום הוא הולך לבר, מסתכל, מתבונן, מבטל את השער. אה, זה לא כדורגל, עזוב, זה... אני לא אוהב את זה. גמרת כדורגל. עמית לוי, מה אתה אומר? אתה אוהב את זה למרות שעבר עם ליברפול השנה? מה אתה אומר? עבר, אין ספק שהוא... אפרופו ליברפול, לבובי פירמינו במחזור האחרון... נכון, שער חוקי. תפלו על כתף. נכון. כן, שמע, אבל שם העבר זה הזיה. עם הפס האדום הזה והכחול הזה, איזה מעצבן. זה המחשב. תראה, עבר הורסת את קצת הרבה אפילו את חוויית ה... ואם עבר עדיין יש טעויות. נכון. אין ספק שזה פוגע בחוויית הצפייה. גם הקהל ביציע וגם מי שצופה במשחק בטלוויזיה, זה קוטע לו את המשחק, זה מתחיל קצת להזכיר, אתה יודע, את מה שאנחנו רואים בכדורסל בשנים האחרונות, שהמשחק נעצר כל שנייה וכבר מנסים לחשוב על דרכים לפתור את זה וחייבים לפתור את זה. אבל לגבי עבר, הערה אחת, יש פה מה שנקרא, אני ממש אתמצאת את זה בחצי דקה, יש את האבולוציה של הטכנולוגיה. אנחנו היום תקועים עם הדבר הזה, עם הוואר ועם כל החסרונות שלו, אבל בואו נקווה שבשנים הבאות נראה את זה נכנס יותר ומשתלב יותר במשחק, כי זה חייב לקרות, כמו שזה קורה בטניס, ולא מבזבזים על זה זמן. אני מאמין שזה יקרה, זה עוד שלב אחד, אנחנו בינתיים צריכים למשוך שפתיים, וזה יגיע. לטקביץ', אני כבר יודע מה אתה חושב לקראת יום ראשון, אני ואתה נשב שם ביחד, אני אתן מרפקים אחד לשני. תגיד לי רגע, עמית לוי, שרוף, ליברפול, יש ליברפול סיטי, מה אתה אומר יום ראשון? ליברפול באנפילד זה חאחת סולה, עם כל הכבוד לסיטי. תודה רבה. ודרך אגב, גם אני עם מכבי חיפה וליברפול, אז יש לי הרגשה שביום ראשון שנינו נשמח. הנקודות תישארו בבית. אז רגע, עצור, ברור, אני ירוק, אני הולך מכבי חיפה בגדול על ביתר ירושלים, ורואה את סיטי מנצחת 1-0 באנפילד, ווואלה, בוא נראה, חברים. בוא נראה. בוא נראה. פלטקביץ', ניפגש בראשון, תבוא מוקדם, תבוא, יש לחץ, תבוא מוקדם. אל תדאג, ביי, אוהב. ביי, תודה, גבר, להתראות. חברים, עוד משהו לפני הפרסמות? יש עוד משהו מעניין? יש עוד אחרי זה דברים מעניינים. אז יש לנו את כל ההודים. 0526-250-250 לכל מי שרוצה להיות לשידור. וואלה, אנחנו פה, פרסמות וחוזרים. קטן בשתיים, פרסמות וחוזרים. רק בערב אחד תורמים לרכישת מכשיר MRI מציל חיים ונהנים מערב נוסטלגי חד פעמי עם הלהיטים הגדולים של להקת קווין. אמיר דדון, הסימפונית חיפה ועוד זמרות וזמרים במופע מוזיקלי מרהיב עם כל הלהיטים של קווין. התרגשתם ברפסודיה בוהמית? לאלפי אנשים ההצגה חייבת להימשך. אגודת ידידי המרכז הרפואי בני ציון מזמינה אתכם לערב התרמה מרהיב וחד פעמי ב-23 בנובמבר באודיטוריום חיפה. שרינו מקום כבר עכשיו. הסימפונית מארחת את אמיר דדון. 23 בנובמבר באודיטוריום חיפה. קווין לייב על הבמה. פרטים בטלפון 8-35-92-92. רדיו חיפה למען הקהילה. כביסה מיקס אנד ווש, המאפשר לכבס בגדים צבעוניים כהים ובהירים יחד בזכות הטכנולוגיה הלוכדת את הצבעים ומונעת את העברתם מבגד לבגד. מה הבעיה? קחו סנו. רונית רפאל מזמינה אותך להתאהב בעצמך מחדש ולטפל בסימני הגיל עם סדרת חומרי המילוי הייבל מגרמניה, המבוססת על חומצה היאלרונית באיכות גבוהה שנשמרת לאורך זמן ונותנת מראה ותחושה טבעיים. רונית רפאל, מדע היופי, כוכבית 4532.
Happy מרכז הדי! מרכז החוגגת 26 ואתם מרוויחים! בואו לחגוג איתנו במבצעים מטורפים! מרכזה, ירקה ונוף הגליל. פיינל קאונטדאון, אירוע המחירות של יגואר. מגוון דגמי יגואר בתנאים שאסור לפספס. 7-8 בנובמבר, לפרטים כוכבי 9368. כשמדובר בעיניים, אסור לנו להתפשר. שלום, כאן דוקטור שמואל גרפי. לפני הסרת משקפיים, חשוב לבצע בדיקת התאמה יסודית. איכות הבדיקה בטכנולוגיות מתקדמות משפיעה משמעותית על הצלחת הטיפול. עיניים, רשת המרפאות של ישראל להסרת משקפיים בשיטת אינטרלזיק במתחם חוצות המפרץ. המימון בהשתתפות קופות החולים. עיניים, כוכבית 3122. יריד עוטפי החורף הגדול של אופר גרנד קניון, עד 70% הנחה מהשלושה ועד התשעה בנובמבר. אתם לא רוצים לפספס את זה? חליטה? נפצעת? תושבי חיפה והצפון, אתם מוזמנים ליהנות מהעוצמה ומההצלחה של חברת לבנת פורן. לפגישה בסניף חיפה, חייגו כוכבית 2468. חברת לבנת פורן. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו חברים, אנחנו עם המאזינים שלנו. מה קורה אסף? אהלן יניב, צהריים טובים. אהלן, מה שלומך? בסדר גמור, לפני שאנחנו מתחילים ולמרות האווירה המדהימה מאתמול, אני גם רוצה להשתתף בצערה של משפחת ניפליס על מותו של דני. אני שידרתי במשך 10 שנים ברדיו ירושלים, ודני חתום, אחד מהחתומים הגדולים על כל הנושא של רדיו מקומי, רדיו אזורי. חלוטין. ואתה יודע, אולי אפשר להקדיש לו את הניצחון. יאללה. קיבלתי. כן, אני איתך. מה שנקרא במעבר חד לאתמול, אני אוהד מכבי ואני ירושלמי. אוקיי. שמעתי אותך ככה כבר לפני השידור, מתחילים להתכונן לקראת המשחק נגד ביתר ביום ראשון. אני יכול להגיד לכם שבירושלים האווירה לא פחות מטורפת לקראת המשחק. הם גם מגיעים במומנטום מצוין. 4 ניצחונות, נכון? 4 ניצחונות רצופים, אני לא טועה. כן. עם 0 ספיגות שערים. כן. ואני יכול להגיד לך, אני וגם לספר למאזינים, שהסיפור זה המון יוסי בניון, אוהדים של ביתר. כן. לקחו מאוד קשה את מה שקרה עם יוסי במשחק השלום, שאתה גם חווית את מה שקרה מקרוב. כן. וזה מדליק את האווירה, זה משהו ש... גורם גם, דיברתי אפילו, יש לי חברים בתוך בית ירושלים, כן. והנושא הזה מאוד כאב להם, הם מאוד כאבו את מה שקרה ליוסי, okay. וזה קצת מדליק את האווירה לקראת יום ראשון, ומעניין לראות... אני חושב תמיד ש... ש... אני חושב תמיד שבית ירושלים במכבי חיפה נפגשות, תמיד יש אווירה, גם שזה בטדי, גם שזה היה בקריית אליעזר, תמיד האווירה היא גדולה, תמיד זה שתי מועדונים גדולים, תמיד המשחקים ביניהם הם גדולים. היית בבלומפילד אתמול? אתמול לא הייתי, משחק ראשון שאני מפסיד העונה. הייתי צריך להיות עם הילד בבית, אבל איך אמר פלטקביץ' אצלו, העמדה רעדה, אצלי הבית רעד. גם אצלי, גם אצלי. זה פשוט היה מטורף. גם אצלי. היה כל כך כיף לראות. שמע, אני חייב רגע, אתה נשמע לי שאתה מבין עניין, אני חייב רגע לשתף אותך באיזה בעיה שיש לי פה עם כל מה ש... כל העודים שפוגשים אותי מדברים על מרקו שהוא חושב שהוא לא מספיק טוב. מה, איך אתה רואה את זה? וואו, אני דעותיי חלוקות לגבי מרקו, אני מודה. אי אפשר להתווכח עם מבחן התוצאה, והיום בעידן המודרני של כדורגל, זה הדבר שנבחנים עליו, וזה ראש דבר, מבחן התוצאה. תראה את מכבי תל אביב, קום ראשון בליגה, הכי אפורה שיש, הכי מדשדשת, 0 ספיגות, מקום ראשון. עם זה בסופו של דבר הולכים למכולת, ועל זה אני מסיר בפני מרקו את הכובע. מצד שני, אני, ההרגשה שלי, כן. שמרקו... יודע להגיע מוכן למשחקים, אבל יש לו בעיה בניהול שלהם. תוך כדי? לפעמים, בדיוק, לפעמים חילופים מאוחרים. אולי אנחנו... הוא מגיב ולא יוזם. אולי אנחנו, ואני אומר אנחנו, כי אני תמיד מרגיש חלק מהקהל, חלק בלתי נפרד, אולי אנחנו ביקורתיים מדי, חריפים מדי, דורשים מדי. מה אתה אומר? יכול להיות, אתה יודע, אתמול נכנסתי לרשתות החברתיות. לא, זה אני לא עושה. זה אני לא עושה. אנשים כבר אמרו, די, הולכים לים, נגמרה העונה. גם אני, יש לי לפעמים את הנטייה, כאילו... להתעצבן ולחוב, אבל שוב, אני אומר, בהרגשה שלי של מרקו, הוא הרבה פעמים מגיב ולא יוזם, ותראה איזה כלים יש לו, נכון. בשביל להיות זה,
אני אומר שבסופו של דבר העונה הזאת תקום ותיפול על פי איך שמרקו בלבול ינהל אותה ומה שהוא יעשה. יש לו חומר שחקנים מספיק טוב לעשות פה אליפות, אני לא מבייש להגיד את זה. אני חושב שמכבי חיפה יכולה לעשות את זה ובגדול. בסופו של דבר זה יהיה תלוי במרקו, חובת ההוכחה היא עליו ובוא נראה איך הוא יעשה את זה. שמע אסף, נהניתי מאוד הבריחה. אני חייב נקודה קטנה ממש לציום, מה שמאוד חיבם להתעלב אתמול יניב, אני רואה בסיום המשחק שחקנים שאפילו לא בסגל כמו אוטין המגן השמאלי, פלצ'נקו שמשחק 10 שניות, חיימוב שירד לספסל שני משחקים, אף אחד לא מדבר על זה, חוגגים בחדר ההלבשה, דיברנו על זה, זה לדעתי סימן לחדר ההלבשה. אגב, אז אלו דברים שגם צריך לתת את הקרדיט פה בחיבור של החדר ההלבשה, במשפחתיות, אם אני לא יודע אם אתה זוכר, אבל בעבר, לפני שנתיים, שלוש, אני ישבתי פה ודיברנו על חדר ההלבשה לא טוב, ועל התריגות בין שחקנים, וזה לא מעניין אותו, וזה לא מעניין אותו. אלו דברים שאתה יודע, שגם צריך לתת להם נקודת ציון פה, שפתאום יש אופי ונחישות, ומכבי חיפה לא עוזב את המשחק. וואלה, מה אני אגיד לך? אני... אפשר לתת לו פרז את הקרדיט, אני רואה שהוא מאוד מחובר לשחקנים הצעירים. זה חשוב. לדעתי מכבי חיפה היום הקבוצה הכי צעירה בליגה. הכי צעירה בליגה, כן. אם נורך טוב עם מרקו, אז שיצליח עד... יאללה. אסף, אני מודה לך. תודה רבה. יאללה, אחלה יום, ביי גבר, תודה. מה קורה, אופיר? אהלן, יניב, צהריים טובים. אהלן, צהריים טובים. מה שלומך? בראש ובראשונה, גם אני רוצה להשתתף בצערם של משפחת נישליס, וגם להגיד תודה לדני על כל המהפכה התרבותית, תקשורתית, שאנחנו תושבי הצפון חווים פה יום-יום. רדיו חיפה הוא חלק מהחיים שלנו, אם זה מוזיקה, אם זה ספורט, אם זה כל התוכניות. באמת, תודה, תודה, ואני מאוד מקווה שגם אתם תנצחו את שמו בכל יום פה ברדיו. זה פחות חשוב לנו כרדי כדורגל. בשביל זה אנחנו פה, כן. בשביל זה אתם פה, ותנחומה לדולר ש... בטוח שבעזרתכם נעשה את הדרך קדימה, בדיוק כמו שאני רצה לראות את הרדיו. לחלוטין. גם מה שרשמת לו ריגש את כולנו. וזהו, מסכים עם האוהד. עם האוהד שעלה, והניצחון הזה מוקדש לו ולמשפחת נישליס כולה. לגבי אתמול, אני חושב שזה ניצחון של ווינרים, שלא נפלו לרגע אחד באף דקה. זה היה חסר לנו באמת במכבי חיפה. האופי, האופי, לא לעזוב את המשחק. האופי, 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 לא לעזוב את המשחק. כושר גופני יוצא מן הכלל. נכון. לא ראינו את זה הרבה הרבה זמן. נכון. הלוואי שנמשיך ככה. מצפה לנו המשחק של מרקו כבר ביום ראשון, זה המשוכה. כל משחק הוא מבחן. אתה יודע שאתה בצמרת ואתה רוצה לרוץ לאליפות ואתה יכול וצריך לקחת אליפות, אז כל משחק הוא מבחן. צריך לשכוח את מה שהיה אתמול, לשפר את הדברים הפחות טובים, להגיע ביום ראשון יותר טוב. וזהו. ככה זה מתנהל, פשוט. אתה יודע שמשחק נגד קבוצה תחתית לבין הצמרת הוא שונה גם באנרגיות, גם באנרגיות. אני חושב שאתה, לא משנה באיזה מיקום הפועל תל אביב בטבלה, תמיד שמכבי חיפה מגיעה לבלומפילד, זה עדיין משחק גדול. נכון ש פה דייב חלשה מאוד בבית מאוד ונפלו ושכבו שם על ידי שאני לא אהבתי, אבל זה שלהם. בגדול, יום ראשון זה אופרה אחרת, ואני עדיין חושב שהכל תלוי במכבי חיפה. גם ביום ראשון, חד משמעית. אופיר, אני מודה לך. תודה רבה, יניב, ואחלה הופעה במשחק השלום. יאללה, תודה, תודה, אני מעריך את זה. תודה, תודה אופיר, תודה. מה קורה, יוחנן? אהלן, יניב, מה המצב? בסדר גמור, תודה. קודם כל מתרגש לדבר איתך. תודה. גדלתי עליך. מעריך את זה. זוכר את הגולים שלך, באמת מתרגש. תודה רבה. אתמול מבוקה נתן לי מתנת יום הולדת. אופה. אתמול. מזל טוב, קיבלת אחלה מתנה. כן, סידר אותי, אני ישבתי שם דקה 90, ראיתי את המשחק בבית עם המשפחה. יפה. התבאסתי טילים, אמרתי, אין מצב, כאילו, אין מצב שהם ככה נגמר היום הולדת וזה. עשיתי בבוקר, עשתה לי בלונים של מכבי חיפה, כל הבית וזה. אוקיי. נתן לי מתנה, אבל אני חושב שזה נגמר, עבר, צריך לרדת חזרה לקרקע. וצריך לראות מה, איך מרקו עולה נגד ביתר, שלא יעלה כמו שהוא עלה נגד מכבי תל אביב, שיבוא, זה בבית, יש 30,000 צופים, ללחוץ מההתחלה. תראה, אני חושב שמה שהיה נגד מכבי תל אביב לא יחזור. מרקו הבין את הטעות והבין את עצמו באיזשהו מקום. אני דווקא הייתי עושה אמצע קצת יותר חזק נגד ביתר ירושלים. צריך לשחק לפי דעתי. אפילו הוא מכניס את פוקס ונטע שישחקו ביחד במרכז השדה, לשלוט במרכז השדה קצת יותר מאתמול. מכבי חיפה יכולה וצריכה. אני אפילו משחק עם שתי חלוצים, משחק עם שואה, משחק עם רוקביצה. בא מפחיד, בלי פחד, בא לנצח את המשחק הזה. אני חושב שמכבי חיפה יותר טובה. אנחנו צריכים לבוא לסמי עופר כבר בדרך. צריכים להרגיש... תראה, בליגה הזאת, שפערי האיכות בין הקבוצות הגדולות כביכול,
הכל די שווה, לדעתי, בסופו של דבר מה שיכריע את זה, זה הנחישות והאמונה שזה אפשרי. אם מרקו בלבול ישריש בשחקנים שלו, ובעצמו, שהוא שב באוטו ונוסע לאימון ונוסע הביתה, אני לא יודע לאן, הוא יגיד, אני, מרקו בלבול, יכול להביא אליפות למכבי חיפה, אני מסוגל לעשות את זה, כי כל דבר חוץ מזה, וואלה, לא שווה. אם הוא יאמין בזה באמת, לפי דעתי הוא יכול לעשות את זה. כן, יש לו את הכלים. נכון. לפי דעתי יש לו את הסגל הכי טוב בליגה, יש לו השנת הכלים, יש גם ליגה שהיא יותר שוויונית, כמו שאמרת, פחות... שמע, יש פה ליגה חלשה, יש פה כל כך הרבה קבוצות שמכבי חיפה צריכה לעבור אותם ולעבור אותם בצורה משכנעת. יש לך 3-4-5 מפגשים בעונה מול קבוצות שאוקיי, הרף הוא יותר גבוה, אבל מכבי חיפה צריכה להבין שהיא יותר טובה וצריכה לעשות את זה. אין פה חוכמות. אז מרקו צריך להבין שרוקאביץ צריך עוד חלוץ לידו, ולא לשים לו חלוצים בכנפיים, כי רוקאביץ, את כל 5 הגולים שהוא כבש, כן. זה שהיה לידו עוד חלוץ, ויש לו שטחים. בגלל זה, יוחנן, אני אומר שבסופו של דבר זה ייפול ויקום באיך שמרקו בלבול ינהל את ההצגה הזאת. וזהו. הלוואי. ימים יגידו. בוא. יום ראשון, אין סבלנות. ואללה, גם אני. בסדר גמור, יוחנן, שיהיה לך המון מזל טוב. רק בריאות, גבר. תודה רבה לך. מה קורה, יוסי? מה נשמע, יניב? מצוין, תודה. יופי. כמו כולם, אני גם משתתף בצערה של משפחת נישלי. עצוב מאוד מה שקרה שם. אני, במעבר אחד, אני הייתי שמח לדבר על מרקו בלבול. אני מהבודדים מרגיש בעד מרקו בלבול עוד מתום שנה שעברה. ואני חושב שלקהל שלנו יש קצת, יש בעיה. יש בעיה עם הקהל שלנו. 8 השנים האחרונות עשו לקהל שלנו הרבה הרבה לא טוב. אבל עכשיו טוב, לא? אבל עכשיו טוב, יוסי, מה? לא, אני עוד פעם, אני בא לסנגר על מרקו, אני בעד מרקו, אבל אני רוצה להראות את התמונה מה קורה עם 80-90% מהקהל שלנו, לפי דעתי. 8 השנים האחרונות גרמו לקהל שלנו לרצות לקבל הצלחות, וכשההצלחה לא באה 8 שנים, הם עכשיו רוצים הכל מהר. לא, אין מהר, אבל נכון שאנחנו רואים קבוצה אחרת, ואנחנו רואים את הדברים שונים ממה שהיה... יש יותר אופי, יותר נחישות, יש אפילו גם כדורגל יותר טוב, יש הרבה דברים שהשתנו פה. אני, אבל בסוף גם לא יודע אם אתה, אבל חלק מהפרשנים שאני שומע בפאנל, בסוף אחרי משחק כמו אתמול, מדברים על זה, זו קבוצה לאליפות. אמיתי, אני לא מסכים פה. יכול להיות בסיטואציה מסוימת שנגיע לפלייאוף ואנחנו עדיין נהיה במאבק, אפשר לקחת אליפות. אתה יודע מה, בוא רגע, בוא, אתה יודע מה, אני חולק עליך בעניין הזה, אני חושב שאתה עושה הנחות. לא, אני לא חושב, ואני לא חושב שהיום לבוא להגיד שם, או בתחילת עונה להגיד שהמטרה זה אליפות אחרי 8 שנים כאלה, זה דבר נכון. לא נכון, מכבי חיפה צריכה להעמיד לנגד עיניה כל שנה את המילה ואת המטרה כאליפות. המועדון הזה, אם הוא לא מתכנס כל שנה ואומר אני בא לקחת אליפות, שלא יפתח את העונה. מה זאת אומרת? תגיד, אני שואל לך שאלה, מה יש פה? ליברפול, טוטנהאם, סיטי וצ'לסי? מה יש פה? מי? אני אומר... באר שבע בינונית, מכבי תל אביב בינונית. מה יש לך פה? יפה, הליגה מאוד חלשה. מה זה? כאילו, איך בכלל לא לחשוב ככה? אחרי 8 שנים שעברנו, הרכש הגרוע... עזוב מה עברת, אז אתה יודע מה? אז בוא נדבר כל הזמן מה עברנו ומה עברנו ומה עברנו. די, נגמר! דף חדש! אבל אי אפשר לעבור מ-0% ל-100%. אין, לא היה 0%. לא, עצור. אני קצת, אני חולק עליך. תשמע, אני אוהב גם את הדיאלוג הזה בינינו, כי אני רואה את הדברים קצת בצורה שונה. אני גדלתי בה, אני מדבר איתך מאיך שגדלתי. לא מספר פה סיפורים. כל שאר החבר'ה שיושבים פה, אני מת עליהם, אבל אני באתי מאיפה, אני מדבר מאיך שאני גדלתי. הם לא גדלו במכבי חיפה. אותי גידלו, אל תבוא באימון ראשון של העונה, אם אתה לא בא לקחת אליפות. אז אני לא יושב פה עכשיו עם כל סיפורים. יניב, זאת הגישה. זאת הקישה, אבל לבוא אחרי 8 שנים ולהצהיר שאתה הולך לקחת אליפות, זה לא הדבר הנכון לעשות. זכותך. שנתיים מאוד קריטיות שעכשיו, רק עכשיו התחלנו לעשות דברים טובים. רק עכשיו הרכש נכון. תסתכל מה קרה עם הקהל, יניב, בתחילת השנה. נגמרה הליגה, אחרי שבועיים לא היה רכש אחד. אתה היית צריך לראות מה קורה בתקשורת, מה קורה ברשתות החברתיות. אין רכש, איפה אנחנו הולכים? עבדו בשקט. חודשיים לקח להביא שחקנים ופגעו בשחקנים. אותו דבר צריך לעשות גם השנה. ולעשות את ההתאמות. אז אני לא מבין, אז רגע יוסי, אני מנסה להבין, אני מקשיב לך, אני מנסה לרדת לסוף דעתך במה שאתה רוצה להגיד. מה אתה אומר פה? שמה? אז אני אומר שמרקו בלבול זה הבן אדם הנכון, בזמן הנכון. אוקיי, גם אני חושב שמרקו יכול לעשות, אבל מה אתה רוצה? מה, בסוף שנה מה ירצה אותך? אני רוצה שהקהל יהיה יותר פתוח לתהליך שקורה פה. לא יכול להיות שאחרי משחק, כשמנצחים את נתניה 3-0, כולם אומרים, זה קבוצה לאליפות, ולא יכול להיות שאחרי... בסדר, אבל אתה... יוסי, אתה לא יכול לחנך אנשים, אתה לא יכול לחנך את הקהל. זה הכדורגל שלנו, ככה הדברים עובדים, ככה זה מתנהל. אני אומר לך מניסיון שהייתי שחקן, הייתי עושה משחק טוב ביום שבת,
היו אומרים קטן שחקן, הייתי עושה מסקרה שבת אחרי אומרים קטן נגלה. מה זה כדורגל יוסי? אתה יכול לחנך את האנשים בגדול, מכבי חיפה כמועדון, מהות המועדון, מטרת המועדון צריכה להיות מטרת על, וזה אליפות, לפני כל דבר אחר. מכבי חיפה, מבחינתי, אם היא לא חושבת ככה, אל תפתחו את העונה. זו דעתי, יוסי, אני... רק אל תזכר דבר אחד, קטן. אתה שיחקת לפני... בתקופה שלא הייתה את התקשורת שקורית עכשיו, ואת הרשתות החברתיות, היה שקט לקבוצה, גם אם הקהל לא רצה שקט, היה שקט בקבוצה. אתה מדבר איתי על שקט? אתה יודע מה היו עושים לי? איזה שקט אתה מדבר? היינו עומדים בקריית אליעזר ומקבלים... תגיד, יוסי, על מה אתה מדבר? אתה יודע איזה כתבות ואיזה דברים היו? מה, אתה מבולבל קצת, יוסי, נשמה? כאילו אתה מדבר, כאילו כל העולם מתהפך. אתה יודע באיזה לחץ אנחנו היינו מצויים השחקנים? על מה אתה מדבר, יוסי? יניב, היו שלושה עיתונים, כתב אחד שרושם עליך כתבה רעה. היום זה 90% מהקהל שרושם דברים ברשתות החברתיות, וזה יוצר בז מטורף, וזה... אני לא נכנס לרשתות האלה. אני אומר לך את האמת, אם הייתי שחקן היום, לא הייתי נכנס לדקה לרשתות האלה. לא הייתי נכנס לזה. אבל עובדה שזה משפיע. סבבה, כל אחד מהבחירות שלו. כן, סבבה, יוסי, אני מודה לך. קטן, תודה אחי. ביי, גבר. הוא רוצה שקט. אין בכדורגל שקט. גיל, מה קורה? טוב, מה העניינים? וואלה, יוסי רוצה שקט, אני לא יכול להביא לו שקט. שהוא ואני היינו מחכים לשחקנים מאחורי שער 13, מאחורי שער 12 שהם ייצאו ומקללים וצועקים, אבל לא משנה. לא, הוא אומר, הייתי מקלל פעם, הוא רוצה שקט עכשיו, אז וואלה, אני לא יודע אם יש שקט במגרשי כדורגל. אין שקט במגרשי כדורגל, וזה מביא אותי לשתי נושאים שאני רוצה לדבר עליהם איתך, חייב לדבר איתם. כן. אחד זה רמת האצטדיונים שעלתה ברמה מאוד מאוד גבוהה בארץ. כל האצטדיונים, טדי שדרגו, בלומפילד, סמי עופר, הכל. כן. ובהתאם לזה וביחס ישיר, ירד רמת הכדורגל ירדה. נכון. פשוט אתמול הייתי באצטדיון, הייתי בבלומפילד במקרה עם יוסי. אתה עם יוסי היית. כן. אז למה לא אמרו לי שאתם חברים? הייתי רוצה לשמוע בדיוק איך הוא מקלל ואיך הוא עושה את זה. פתאום הוא רוצה שקט, הוא נהיה לי צ... תעלי לי את יוסי, תעלי את יוסי רגע. זה יוסי מהחלומות, יאני, מטדי. תעלי לי רגע את יוסי, אני רוצה לדבר גם עם יוסי. תקשיב, אבל תקשיב, זה לא הגיוני, פשוט עזוי, רמת הכדורגל פשוט ירדה ביחס לאצטדיונים. פעם בכינו, אין לנו מתקנים, אין לנו זה, אין לנו כלים. נכון. יש מתקנים, לכל קבוצה יש מועדון, יש את כל התנאים שיש, ורמת הכדורגל, הפועל תל אביב אתמול שחרו, אולי יש 20 דקות, 25 דקות הם שחרו, לא צחקו. תראה, תנאים במחלקות נוער ובזה ברוב הארץ אין לנו. נכון שבקבוצות הבוגרות עשו לא מעט אצטדיונים ושיפרו לא מעט דברים, אבל חכה שנייה, יוסי! קטן, מה קורה? וואלה, תקשיב רגע, גיל איתנו על הקו, אתה דרשת בני שקט וענית לי, תממת לי שהכל בסדר, וכאילו אתה בא עם חליפה ועניבה ורק מוחא כפיים, אבל הוא אומר לי שאתה לא מפסיק עליו כל המשחק. אני מקלל. אתה מקלל, אז איך אתה רוצה שקט? אתה היית לי מקודם צדיק, הצטדקת לי, בוא ניצור שקט, בוא נעשה זה, קטן, מה קורה? אז אתה לא מפסיק קלל, זה בסדר? אני לא, מה שמותר לעשות בגבולות המשחק, אין בעיה. בגבולות המשחק, מי החליט מה הגבולות, מה כן ומה לא? שחקן שאתה מקלל אותו לא נכנס ללחץ? אני לא מדבר על זה, אני מדבר על הזגזוג. קטן, לא יכול להיות שאותו... רגע, יש לי שאלה לך, אתה אתמול חצי ראשון קיללת? לא. דה, כבר גיל אומר לי שלא הפסקת לקלל. הנה, אתה אומר שהוא אומר שקיללת את נטע, הקפטן של הקבוצה. נתן את הנשמה שלו. אני מקלל... עזוב, יוסי, יצא את הטמבל. לא, אני מקלל איפה שאני רוצה את ההתאמות. אתה מקלל איפה שאתה רוצה, עושה התאמות. וואלה, יוסי, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני לא מבין מה רצית ממני מקודם. בגלל זה היה לי חשוב להיות לך לשידור, להגיד לך שאני חושב שטעית. אין מה לעשות בכדורגל. אתה קיללת את נטע אתמול חצי ראשון את הקפטן? מה נשאר, תגיד? באת לראות את מכבי חיפה. הקפטן שלה צריך להיות עמוד התווך שלה. קיללת אותו, מה יצא לך מזה? מה הקשר אבל? למה הוא מולחם להרכב? מה הקשר? פתאום הוא מולחם להרכב? למה? מה זאת אומרת? מה, נטע לא צריך? מה זה מולחם להרכב? תסביר לי. בוא, אני אסביר רגע. נטע, ותשאל את כל מי שמכיר אותי, נטע, אני לא אוהב שהוא מתחק, אני לא חושב שהוא מקצועי מספיק, אני לא חושב שהוא... הוא לא מקצועי מספיק? כן. מקצוען בכל רמה חבריו. מה זה? נטע, אחד המקצוענים שהכרתי, גבר. מה? למה ככה? אולי הוא שחקן, אולי הוא שחקן חלש. אולי, אתה יודע, הוא לא איזה קשר אחורי הכי גדול שהיה פה אי פעם, אבל נטע, הכי מקצוען שיש, חברים. זה קצת חוטא. הוא לא שאותה אותה, אבל הוא מקצוען. אמרת משפט, אם נטע זה לא השחקן הכי... אם נטע הוא לא הכי טוב במכבי חיפה, ויש שחקנים יותר טובים בליגה שלנו ממנו, מה זאת אומרת? ואתה יכול להגיד גם אותו דבר על המגן השמאלי שלך? אבל רגע, יוסי. ואתה יכול להגיד גם אותו דבר על השוער שלך? וואלה, יוסי, אתה יודע מה? אתה עלית לי מקודם, בואו תהיו צדיקים, ואתה הכי בעייתי. גילי, אתה יכול לעזור לי קצת? גיל, תעזור לי קצת עם יוסי. אני יכול לעזור לכם סדר בדברים. כן, תעשה לי. השיפור היחידי של מכבי חיפה העונה, ביחס לשנים האחרונות, זה אך ורק בכושר הגופני.
אין להם שחקנים יותר יצירתיים, אין להם שחקנים יותר טובים. אני לא חושב שיש הרבה הבדל בין פריי לשרי, אני לא חושב שיש הרבה הבדל בין... כן, אבל יש עוד משהו. אני מסכים בדברים שאתה אומר, אבל יש עוד משהו שהוא מאוד עיקרי. אני חושב על השיפור של הכושר הגופני שמכבי חיפה רצה 90 דקות. נכון, אבל יש עוד משהו, גיל, עוד משהו. אני מתפלא עליך, אני... העניין של האופי. לא, הוא לא מבין כלום, גיל הזה, לא מתכנו. אה, גיל לא מבין כלום? רגע, אתם תשארו חברים פה אחרי השידור הזה? אני בדיוק רציתי להגיע, הפאנמנט... הקטע של האופי, של הנחישות, לא עוזבים את המשחק, חברים, פעם בעבר, מכבי חיפה קבלת גול לפני שנתיים, שלוש, וואלה, בוא נלך הביתה, אתם מסכימים איתי? מסכימים לגמרי, גם היו בדקה 55 גם נופלים מהרגליים. יוסי, עזוב, עשית את הפדיחה שלך היום, יוסי, עזוב, יוסי, קיללת את החצי ראשון, די, אני חייב לעבור לפרסומות. יוסי, גיל, תקשיבו, אני נהניתי לדבר איתכם. יוסי, קלל את נטע, אני לא מאמין. טוב, תודה רבה לכם, חברים, תבואו ביום ראשון, תבואו ביום ראשון, צריך נצח. צריך נצח, חברים, תודה רבה לכם. שנייה לפני הפרסום, קלל את נטע, אתה מבין? והוא עולה לי, רשתות חברתיות. לא יאומן. פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. לכל אחד עובר היום בקצב אחר. לאחד הוא עובר ככה, ולאחת הוא עובר ככה, אין יותר מועד עולי, ולי הוא עובר ככה. אז עכשיו את רוקדת. לא משנה מה הקצב שלכם, אתם מוזמנים לרקוד איתי כל יום מחדש. המסיבה, 4 שעות במיקס עם די-ג'יי מעיין לב, כל יום ב-10 ברדיו חיפה. פיינל קאונטדאון, אירוע המכירות של יגואר. מגוון דגמי יגואר בתנאים שאסור לפספס. 7-8 בנובמבר. לפרטים כוכבית 9368. תראה איזו דירה יפה זו. כן, ויש גם חליפות של ארמני, אה? הם לא מפחדים שיגנבו להם? למה לפחד? שיעשו ביטוח דירה למבנה ותכולה בביטוח ישיר, ביטוח שמותאם בדיוק למה שיש להם, כולל החליפות של ארמני. ארמני, וזו דירה סחורה, הם לא צריכים ביטוח מבנה. אה, כן? ואם מישהו יבוא בלילה ויגנוב רק את המבנה? ביטוח ישיר מציגה ביטוח דירה בהתאמה אישית למבנה ותכולה. תשלח 5 ביטוח ישיר. IDI, חברה לביטוח, כפוף לתקנון. ארגנטינוס מי אמור, דנה פרידר אקי, מוצ'ס אמבורגסה על הביביבי מוי ריק. דנה, אולי די עם זה? פורקי קריאנוס, פורקי! עכשיו בביביבי, המבורגרים מיוחדים מארגנטינה לזמן מוגבל. ומוס לביביבי הקרוב עליכם. שלום, אני רוצה להחליף את הצמיג. יש לי בשבילך צמיג משומש ב-150 שקל. מה? אבל באוטו דיפו מוכרים במחיר הזה צמיג חדש. אז לך תקנה צמיג חדש באוטו דיפו. באוטו דיפו לא מתפשרים על בטיחות ומתקינים לכם רק צמיגים חדשים. ועכשיו באוטו דיפו מבצע שיצמיג אתכם לכיסא. 4 צמיגים לרכב רק ב-649 שקלים. ברכב סומכים על אוטו דיפו. אמריקה, here we come. רוצים לתפוס אמריקה? שופרסל טראבל ואל על מטיסות אתכם ישירות לניו יורק, לבוסטון וללס וגאס, החל מ-499 דולר לאדם. הזמינו עכשיו בשופרסל טראבל, COIL או בכוכבית 5890, ותהנו גם מטיסות ישירות לארצות הברית וגם מכסף בחזרה לקניות בשופרסל. כפוף לתקנות, פרטים באתר. Happy מרכז הדי! מרכז החוגגת 26 ואתם מרוויחים! בואו לחגוג איתנו במבצעים מטורפים! מרכז הירקה ונוף הגליל. 2020 עכשיו יונדאי, 2020 כל הגליל. כל דגמי יונדאי 2020 במחירי 2019 עכשיו באולמות התצוגה. לפרטים חייגו, כוכבית 8241. לא שינינו מחירים. רדיו קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן! חזרנו חברים, מה קורה גיא? מה נשמע יניב? אהלן, מה שלומך? כל טוב, קודם כל כיף מאוד לדבר איתך. תודה. זו פעם ראשונה שאני עולה לשידור ואני סופי הדוק של התוכנית, אז זה כיף מאוד. תודה, לכיפק, תודה. ורציתי תמיד לדבר איתך על איזה שני דברים עיקריים, כן. שלא ממש נגעו בהם יותר מדי מתחילת התוכנית. כן. אחד זה ירדן שואה. אחד זה? לא שמעתי? סליחה? ירדן שואה. אוקיי. ירדן שואה. כן. שאני באמת במשפט אחד, אני יכול להגיד עליו, שבשמונה דקות שראינו אותו, הוא כוכב כדורגל. בטח. שחקן, שחקן אין לזה. מה שהוא עשה אתמול,
זה כן. פעולה שאת יודעת, היום בבוקר ניסיתי להסתכל, לנתח את המהלך, 30 פעם הסתכלתי, 30 פעם הסתכלתי על הגול, אני עדיין לא מבין איך הוא ראה את מבוקה עושה את הריצה הזאת. דרך אגב, כן. גם ההצטרפות של מבוקה, הצטרפות מושלמת נכון. להתקפה, זה לא מובן מאליו. נכון. זה משהו שאתה, לדוגמה, לא רואה מהצד השני אצל סן. אוקיי. הם שחקנים שונים, סן ומבוקה. ברור, שחקנים שונים. כן. קודם כל, אז ככה, ירדן שוע בשמונה דקות, שנותנים לו את הביטחון ונותנים לו את התמיכה מהקהל, וראית גם אחרי זה איך הוא החזיר לקהל, שהוא רץ והניג את כולם בסוף המשחק. אז כשנותנים... אני חייב להגיד לך משהו על ירדן שוע, דעתי המקצועית עליו היא ברורה, אני יודע עד כמה שעד, אני מאוד מאמין בו, אני חושב שהוא סופר מוכשר, הוא גם צריך להבין עם עצמו לאיפה הוא הגיע, לאיזה מועדון גדול הוא הגיע, לאיזה קהל אוהדים גדול הוא הגיע, הוא גם צריך להתאים את עצמו למועדון. שחקנים צריכים להבין שכשהם מגיעים למכבי חיפה, לא המועדון צריך להתאים את עצמו לשחקנים. השחקנים צריכים להתאים את עצמם למקום שהם נמצאים בו, ועם כל הכבוד לירדן שואה, שהוא מפוצץ בכישרון, ואני מת שהילד הזה יצליח, כי אני רוצה שמכבי חיפה תצליח, הוא צריך גם להתאים את עצמו לאיפה שהוא נמצא. תשמע, יניב, גם אתה היית בגיל הזה, בגיל 20 במכבי חיפה, ואתה צריך להבין ש... ילד כזה, תשמע, זה כבר לא ילד, זה חצי... תשמע, עלי, אתה לא צריך להסביר את הדברים האלה. אני עושה מיליון הנחות לחבר'ה צעירים, אבל אני חושב עדיין שירדן שוע גם צריך להביא קצת מעצמו. תקשיב, זה הכל תלוי בו, אבל באמת חבל לנו בתור אוהדים של הקבוצה שרק רוצים להצלחתה, שנאבד כישרון כמו ירדן. לא, חס וחלילה, אני לא חושב שזה יקרה. אני עדיין, אני יודע את הפעולות שעושים איתו במועדון, כמה שעוזרים, כמה שמנסים שהילד הזה יהיה בפנים, אבל הוא גם צריך להביא קצת מעצמו, לא יקרה שום דבר. ברור, ודבר כן. שני שרציתי מאוד לדבר עליו, זה, אני לא יודע אם שמו לב לזה אתמול, בגלל שבאמת ישבנו על הפועל כל המחצית השנייה, אבל זה הציבות באמת ברמת המושלמות של סיינסבורי ושל אופרי ארד. כן. חייב לדבר על זה, הם פשוט אתמול במחצית השנייה ניקחו את כל החצי השני. תגע, מה תשכח שהפועל תל אביב חצי שני כבר לא שיחק כמו קבוצת כדורגל. נכון, הם עשו בונקר, אבל כן. שימו שכל פעם שהם ניסו לתת, הם כן. עמדו בקו גבוה אופרי נכון. וטרנד, והם חסמו אותם בעבודה... ברוך השם, בסופו של דבר, זה נגמר כמו שכולנו רצינו, ומכבי חיפה ניצחה את המשחק, זה היה חשוב שהיא תגיע למשחק ביום ראשון מול ביתר ירושלים אחרי הניצחון, כי אני חושב שאם היה תיקו, אז סתם היה פה כאב ראש. ניצחון הזה הוסיף המון המון לביטחון, ובוא נראה מה ביום ראשון. ויש לי משהו ממש קטן כן. להגיד יאללה. שלי ואוסיף, כן. אדונב חזיזה רק, כן. שאני, מה שהתלבתי ממנו הכי הרבה אתמול, לא הגול שלו ולא שם הדריבל שעביר בין הרגליים לאבו עביד במחצית השנייה, אלא דווקא על הכעס שלו, בחילוף שלו, שזה, אתה רואה שזה שחקן צעיר שנלחם, רעב, שמת לטרוף את הדשא ומת לנצח את המשחק, זה משהו שהרבה זמן לא ראיתי, ואני מקווה שיהיה גם את הרעב הזה, גם אצל ירדן וגם אצל שאר השחקנים. כן. וזהו. תראה, אני חושב שאחד הדברים שאני הכי אוהב לראות זה את הרעב, את הנחישות. את התשוקה, צריך להבין, חברים, מכבי חיפה לא עוזב את המשחק, יכולים לדבר איתם משחק יותר טוב, פחות טוב, נכון, אנחנו יכולים לשבת פה גם 4 שעות, ולהעביר ביקורות על הדברים הפחות טובים, אבל וואלה, אני במקום שבא לי ליהנות מהטוב, ויש גם טוב, ומי שרוצה להסתכל על הרע, נכון, צריך לתקן את הדברים הפחות טובים, וצריך לתקן את המרכז שדה, ואת היציאה להתקפה, ואת המשחק הגנה, תמיד יש מה לשפר, אבל וואלה, אני יש לי פה 42 דקות היום, בא לי ליהנות, אני אומר לך את האמת. גיא, אני מודה לך, גבר. תודה רבה. ביי, ביי, אחלה יום. אומר לך את האמת, עמיד, בן, אנחנו לקראת סיום התוכנית, ואני מקבל גם הודעות מיועדים, שמע, קטן, יש הרבה דברים רעים. אז סבבה, יש דברים רעים, אבל אני ב-40 דקות שיש לי פה, בא לי ליהנות היום. מספיק ישבתי פה תוכניות, ושברתי פה את המסך. אתה נהנה היום? מאוד. יופי, אז יש לנו עוד משהו קטן, שנוכל באמת להשלים את החוויה הזאת. ממש בשעה הזאת, בדיוק לפני שבוע, יום שלישי שעבר, אתה זוכר מה היה? מה היה? את המשחק בשלישי. את המשחק, אתה יצאת מכאן מהאולפן, נסעת לארוחת צהריים, אחרי זה אצל סמי עופר, משחק השלום, לא נסעת לבד, התלווה אליך רועי דדון שלנו. בל בל. וואי, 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 תקשיב, מה שהיה מקודם, זה היה פשוט מדהים. הוא לא שומע אבל. לא, אני מאמין שהוא ישמע אותנו אחר כך, אני חייב לספר לך. לפי החיוך הוא שומע. דדון הוא אחד האנשים היקרים עליי ביותר פה. מה אתה רוצה? למה הוא אומר לי להמשיך? תמשיך, תמשיך. אחד האנשים היקרים ביותר שלי פה, שאני נחמד בסך הכל, הוא עונה מקודם לטלפון, לאשתו הטריה, קוראים לה בלה. נכון. הוא עונה לה, היי בלבל, ותוך כדי שהוא אומר לה בלבל, על החיים שלו, כמו טוסיק של תינוק, שעשה קאקי אחרי שעתיים. הכל ברוד! אתה מבין? עכשיו שאלתי אותו, עד כמה זה יחזיק לו, היי בלבל הזה עם על החיים האלו. מה אתם אומרים? שאין על דאדון, קודם כל. לא, סבב, אין על דאדון. אנחנו לא... איזה ייגמר, אתה יודע. איי, בלבל. הכינוי חיבה, וזה, מתישהו זה גם... אבל אצל דאדון זה ייקח זמן, אצל דאדון ובלה. בוא נחזור. לפני שבוע. כן.
כן. היית בסמי אופר, נכון. משחקה שלום, כוכבי נבחרת ברזיל, וכך דיברנו על זה גם השבוע שעבר, כן. גם השבוע. אבל יש לנו הפתעה גם לך, גם ובעיקר למאזינים ולצופים שלנו. לא אוהב הפתעות. את זו אתה תאהב. את זו אתה תאהב. אוקיי, מה עכשיו? אנחנו הערב נעלה את הסרט המלא, אבל בינתיים אני רוצה לתת גם לך וגם לכל מי שרואה אותנו וצופה בנו עכשיו ומאזין לנו, טעימה קטנה ממה שהיה בשבוע שעבר, מבט מאוד מאוד קרוב לליווי שלך במשחק השלום. אז חברים, בואו נהיה עם הקטע. אני פגש בסמי אופר. כן. אני נשאר פה בחיפה. מה, אתה הולך לשאת איזה בירה לפני המשחק? אני נוסע לטוני לכו. כבר שכחתי איך זה התכונן למשחק, יש לי ארגז טורטיות באוטו. ויאללה נו, חברים, בסדר, אל תצפו לי יותר מדי. פגש בערב. בסם? ביי. יאללה. ההתרגשות היא ענקית. לצערי הרב לא חוויתי את המגרש הזה מעולם בתור שחקן, מכבי חיפה בדיוק עברה למגרש החדש שלה. ואני סיימתי ופרשתי מכדורגל, התרגשות היא גדולה. הילדים שלי לא ראו אותי משחק, הם רואים אותי ביוטיוב, רואים שערים, רואים כל מיני דברים, לפי שעשיתי במכבי חיפה, אם זה אליפות, אם זה ליגת אלופות. אין ספק שזה דבר עצום, אבל אני חייב לדעת שזה מלחיץ לי מאוד. מאוד. קהל פה הולך להיות עצום היום, פעם ראשונה הולך לשחק פה כמה דקות. נראה לי שזה הולך להיות ממש מעניין. הילדים שלי באים היום, ערב... יוצא דופן, אני לא ספק. וואה, תשמע, זה יפה. תשמע, דדון, אתה מקצוען, אמנם זה רק דקה מתוך כמה דקות זה? אני לא יודע אם לכם יצא, לי יצא לראות את כל הסרט, את הסרט המלא. תקשיב. כן. דאדון הוליווד. באמת. קודם כל. כן? קודם כל. זה מה שצריך להגיד. חייבים להגיד. היית פה, איזה יופי. כן, מדהים. אז כל הסרט הזה, ובאמת חוויה ענקית. יחכה לכם... ראית את הכל? יצא יפה? הכל. יאללה, שכחו לי, למה לא שכחו לי? אתה חכה שזה יעלה. יעלה הערב בשעות הערב, בדיגיטל של רדיו חיפה, בפייסבוק, בדף של הפאנל, באתר כמובן, באינסטגרם. יאללה. הסרטון שם, ומחכה לכם חוויה אדירה. יפה מאוד. וואלה, מכבד, יפה מאוד. תראה ואיך שבוע אחרי, אנשים שעולים לשידור, מאזנים שעולים לשידור, עדיין, אתה יודע, חשוב לנו להגיד מילה לך על המשחק ההוא לפני שבוע, שנראה, האמת, אחרי כל מה שעברנו, נראה כמו נצח. כן. השבוע הזה, זה גם צריך, חייבים להגיד. נכון. אבל וואלה, זה עשה טוב. לי המשחק הזה עשה רע, אני חייב להגיד, מודה. עשה לי רע המשחק הזה, החזיר אותי להרבה מקומות רעים, לא עשה לי טוב. התרגשתי מהקהל, מהדשא, מהזה, אבל עשה לי רע. וואלה, רע. עשה לי הערב הזה, אבל... אין פורט גם בחר את השיר של עידן עמדי, ואני עם כל השבוע הזה חברים, לא בא לי לפקוט, לא בא לי דמעות, אז נסיים? יאו, אנחנו כבר נראה, כבר חורגים בזמן. אתה לא חורג, אתה בסדר. אתה לא חורג, צאר. קשה לי, אני... קשה לי. אוהב. השיר הזה גם מאוד משמעותי, יפה. וואלה, אבל אתמול אחרי כמה ימים מאוד מאוד לא פשוטים, אמוציונליים, היו לי כמה רגעים של שמחה. מבוקה הביא לי שמחה, לא יודע איך להסביר לכם, אני קפצתי בבית בסלון, ווואלה, הלוואי מכבי חיפה תעשה את זה גם ביום ראשון, מה אתם רואים? בשביל זה אנחנו אוהבים כדורגל, בשביל הרגעים האלה. שוכח לרגע. נכון. נכון. בגלל זה שהייתי בסמי עופר בשלישי שעבר, נזכרתי בכל כך הרבה דברים, ש... אבל הזמן יעבור, ואתה תיזכר במשחק הזה, בחוויה הזו, וגם, אתה יודע, אתה שואל עצמך לתת ולשמוח. החוויה עצמה הייתה מדהימה, אבל זה לקחתי להרבה מקומות, עשה לי לא טוב. אבל יאללה. יאללה. חברים יקרים, אני מודה לכם על היום, אנחנו נהיה פה גם מחר, מחר אנחנו נכין לכם משהו לא רע בכלל. נכון. המשך יום נעים, יאללה ביי. אני רוצה צבעים אדומים מטושטשים, שלא אכין שהעולם נחשב. אני רוצה לגדול להאמין שטוב לי פה, שכך אדם צומח משום מה. אני רוצה לבחור לחזור לרגע לאתמול, שתסתכלי עליי נקי כמו בהתחלה. אני רוצה לחיות, לא להחזיק יותר כוחות, לדעת שהכל יחלוף גם כך.